שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון אנבוקסינג. גם הפעם יש לנו פה מוצר של אפל, והיום אנחנו נדבר על ה-Magic Mouse. Magic Mouse של אפל, אחד מהמוצרים החדשים שהם הכניסו לשוק לאחרונה, יחד עם ה-iMac שהיום מגיע בגדלים של עד 27 אינץ'. הוא למעשה עכבר בלי כפתורים, בלי גלגל של גלילה, ולמעשה כל שטח הפנים הזה הוא כמו מסך מגע, כמו באייפון, אפשר להקליק איפה שרוצים את הכפתור הימני, איפה שרוצים את הכפתור השמאלי, ברגע שמחליקים עליו את האצבע הוא משמש בתור גלגל של גלילה, אפשר להזיז שתי אצבעות ימינה ושמאלה בשביל לבצע גלילה צידית, וכל מה שאנחנו נראה זה פשוט מה יש בערכה הזאת. אז בואו ניגש לעניינים. אפשר לראות כאן את ההוראות, מה צריך לעשות עם העכבר, אם אני רוצה להפעיל אותו, סלייד ימינה, סלייד שמאלה, אני מקווה שרואים את זה כמו שצריך. העכבר והוא וחבילתו נראים ככה, אוקיי? אני אנסה לפתוח אותו טיפה. זו הקופסה, שימו לב, וזה העכבר, ברגע שאנחנו מוציאים אותו הוא ממש יוצא עם החלק התחתון של האריזה. אתם יכולים לראות שהעכבר הזה עובד על סוללות. מגיעות פה סוללות של אנרג'ייזר. עכבר מאוד קל, מאוד דק. אוקיי, אמנם אולי הוא נראה פה קצת גדול בצילום. בדיוק קצת פחות מהגודל של הכף יד שלי. ההקלקות עצמם נעשות דרך שטחי המגע, וגם הגלילה נעשית בצורה הזאת. אז כרגע אני יודע שהעכבר הזה בחוץ לארץ עולה $69, ובארץ עולה משהו באזור 400 שקל. שווה או לא, זאת החלטה שלכם. להתראות.